פרשת שמות על יד שלישי. ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא לחווה, וירא בסבלותם. וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויפן כה וכה, וירא כי אין איש. ויך את המצרי, ויתמנהו בחול, ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עברים ניצים, ויאמר לרשע, למה תקרעך? ויאמר, מי שמך? לאיש שר ושופט עלינו על הורגני, אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי. וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר, וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר, ולכהן מדיין שבע בנות, ותבונה ותדלנה, ותמלנה את הרעתים להשקות את צאן אביהן, ויבואו הרועים ויגרשום, ויקום משה ויושיען, וישק את צאנם, ותבונה אל רעו אל אביהן, ויאמר מדוע מיהרתנה בו היום, ותאמרנה, איש מצרי הציל לנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו, וישק את הצון, ויאמר אל בנותיו, ואיו, למה זה יהיה? עזבתן את האיש, כי ראנה לו ויוכל לאחם. ויואל משה לשבת את האיש, וייתן את ציפורה ויתו למשה, ותלד בן, ויקרא את שמו גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, וימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, ותעל שבעתם אל האלוהים, מן העבודה, וישמע אלוהים את נעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים.